קשר לביקור שלנו בדצמבר, אז אנחנו באים לחודש וחצי, ולא כל כך הסתדר לנו עם הדירה או עם מלון, אז אנחנו יכולים לישון אצלך, ואנחנו גם מביאים את פוקסי. כן. אבל הוא צריך חדר משל עצמו, כי הוא, את יודעת, הוא כבר זקן. ואפשר שכל האוכל יהיה אורגני בשבילנו, ובשביל פוקסי? וואי, ממש תודה. היי, אמא, מה נשמע? אחלה. שמעי, אני צריך לעלות לסוף שבוע לצפון, מצלמים איזה משהו, ודורין, את יודעת, היא בקורס, כן, כן, של זה. אני יכול לזרוק עלייך את תומי לאיזה 3 ימים? זאת אומרת, אל תרגישי מחויבת, פשוט זה או זה או שהוא נשאר ברחוב. זאת אומרת, אל תרגישי אבל מחויבת, זאת אומרת, יש מצב שאת, אוקיי, אחלה. אהלה, אמא, מה נשמע? כן, קשה בעבודה. כן, בסדר. את שומעת, בקיצור, רציתי רק להגיד לך שאיבדתי את הטלפון אתמול בערב בדרך מהעבודה ואני חייב חדש. אין לי ברירה, אני פשוט חייב, אז אם תוכלי לעזור לי אולי בכמה עשרות או אולי אלפי שקלים. הלו, אמא, מה העניינים? כן, תקשיבי רגע, אנחנו פשוט, לא הספקתי לדבר איתך, אבל אנחנו פשוט טסים עוד שעתיים לאנגליה. כן, מה, אני מוצא איזה דיל, משהו לא רגיל, ואני ככה יצא צ'אנס וזה, אז אנחנו עוד שעתיים טסים. באמת נראה לי כבר 1.5 שעות. בקיצור, לא, הכל בסדר, אנחנו די מסודרים. חוץ מזה שכאילו יש לנו קצת תקועים עם ננה, אז אולי תוכלי לקחת אותה בדרך חזרה מכפר תבור, תשים אותה באוטו, ותקחי אותה לפנסיון בכפר טרומן. כן, זה ליד שדה תעופה. אננס. הודעתי, אננס. מה? כן. שלחתי לך קובץ להדפיס לי למחר לאוניברסיטה. כן, אני יודע שאתה יושב לך על הראש, וזה למחר. מתי אני מגיב? כן, ושני עותקים. ולגבי הארוחה, ביום שישי שהזמנתי אתכם לכאן, יש עם זה קצת בעיה, כי כנרת בדיוק עושה פה איזשהו כנס של הקבלה, עם טקסים פגאנים וכל מיני כאלה שטויות, אז חשבתי שאולי נעשה את זה אצלך. שומעת, חיה, אני פשוט עובדת, את לא מבינה, אני... לא, אני קרועה, גמורה. אני לא נעים לי, אבל אני פשוט לא... אני לא אספיק לעשות את הסלט ואת העוגה שרצית שאני אעשה לארוחה. זה תהיה בעיה? את יכולה לקנות אולי בדרך לרולדין ו... אוקיי. ורציתי להגיד לך שגם ארד ודר באים לארוחה, והאמת היא שגם הורים שלי... כשאני חושבת על זה, גם ירון ומירי יהיו אצלהם, אז יכול להיות שגם הם יבואו, זה תהיה בעיה? דאדי! עכשיו תראי, את טסה שבוע הבא לכן, נכון? אז תראי, דורין שולחת לשם איזה חבילה, לא הרבה, משהו בגודל של בערך חצי מכולה של ביגוד חורף, לטומי, לחורף. אז אם זה סבבה, תביאי את זה לארץ כשאת חוזרת. טוב, כאילו, אני אתן לך מספר סידורי של המכולה והכל, את רק צריכה לשחרר את זה מהמכס יום-יומיים. אולי שבוע, אולי צריך עורך דין, אבל ממש בקטנה. ואל תרגישי מחויבת לעשות את זה. ואיזה צ'יק צ'אק, את יודעת, מקסימום תחכי שם איזה חצי שעה בתור, הם ישר מקבלים, ובאמת בסדר. ואם יש לה קרציות, את יודעת, תעשה לה איזה טיפול קטן, זה לא סיפור. יש לי פה חומר, אני יכול להשאיר לה. בדיוק. ואם במקרה מלא, אז היא תמיד יכולה לישון עם גלגל בחדר, זה לא בעיה. טאטי. טאטי. יואבי, איפה סבתא? חייב לעשות את הפייסטאם עכשיו, כי הוא אוכל ארוחת ערב. אוי, לפני שנשכח, אני צריכה לשלוח את המקום של החמין, אני רוצה לעשות בסוף שבוע חמין. לדעתי, אם אנחנו כבר נדברות את זה, אז אולי תבואי, ואני כבר אזמין את כולם, מעיין, כנרת, דורין, גג, שכולכם תבואו, וזה יהיה ממש מגניב. חוץ מזה, יואבי אמר היום אבא או בבא. אני חושבת שסתם בבא, אבל אני לא חושבת שזה אבא, אני לא ממש יודעת. זהו, אני אומרת שאני חייבת להתייעץ לגבי הגן, לא יודעת אם אני אשלח אותו לגן או לא, אז אם בסוף שבוע תבואו. זהו, טוב, אם יואבי קצת עצבני, אז אני שלחתי אותו למקלחת. היי תחייה, בקשר למשלוח, בדיוק הודיעו לי שאי אפשר לשלוח רק חצי מחולה, זה יום מחולה שלמה או לבטל את המשלוח. אז החלטתי להוסיף כמה דברים, שיהיה לו ל5-6 שנים הקרובות. מגפיים חמות, גרבי סקי, ועוד כמה חליפות סקי, כובעי גרב, צעיפים, מכנסי אור, מכנסי פרווה ככה חמים.
זהו, דברים שאת באמת צריכים, את יודעת. יופי. תודה. גידה. יום הולדת שמח לסבתי. סבתא, אני מאוד אוהבת אותך, סבתא הכי טובה. מזל טוב, סבתא. חיבוק. מזל טוב, סבתא, מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב. תסתכלי על היוטיוב. לא שמעו, תגידי חזק. תסתכלי לה לתוך המצלמה. I love you, סבתא חייה. סבתא, שיהיה לך יום הולדת שמח, מזל טוב. שיהיו לך הרבה קשקושים, חיוכים, מתנות, בלונים, חברים, עוגות. שיהיה לך רק טוב. ושלא יציקו לך כולם כל הזמן, ומזל טוב, אני אוהבת אותך. מה אומרים לסבתא ליום הולדת? טוב מאוד. מזל טוב ענק, כמו שכבר אמרתי וכתבתי בהזדמנויות אחרונות, אתם כל האימהות, וזו האמת לאמיתה. מאחל לך את כל הטוב שיש בעולם כמובן, בלי להכביר במילים. אוהב אותך מאוד, מאחל לכולם אימא כמוך וסבתא כמוך, ואינשאללה שיהיו רק עוד הרבה שנים טובות, הרבה נכדים, נינים והמון אושר בעיקר. תמסור לה מזל טוב. אימא, מזל טוב מכולנו, אוהבים אותך, גאים בך, ומאחלים לך המון המון מזל טוב ליום הולדת. וזהו, ושרק תמשיכי לעשות חיים וליהנות ולעזור לנו בכל הסינג'ורים שאנחנו עושים לך, ושתהני מהנכדים הפושטקים שלנו, שלא יעשו לך יותר מדי צרות, ומהקלות ומהבנים והבנות, והחתן כמובן. וזהו, אוהבים אותך המון, נשיקות, מזל טוב. ביי. מזל טוב תחיה, אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, אני מקווה שכל המעגלים הפחות נחמדים בחייך ייסגרו אחת ולתמיד, ותוכלי ככה לפנות מקום לכל השפע והדברים הטובים וההפתעות והאהבות שאני מקווה שיגיעו אלייך. שיהיה לך כיף, מזל טוב. אז אנחנו רוצים להגיד מזל טוב, יום הולדת שמח לסבתי. מה אתה אומר? בלון. ניתן לה גם בלון ליום הולדת. תחייה, מזל טוב, לא יכולתי לבקש חמה יותר טובה ממך. תן משיקה, תומי. אני גם הייתי רוצה חמה כמוך. מזל טוב עם המתים עלייך, ביי. אנה, תגידי מזל טוב לסבתא תחייה. לא, אל תלכי, אל תלכי, תגידי לה מזל טוב, תקפצי ארבע רגעים באוויר. כן, זאת ההתלהבות שחיפשנו. לסבתא תחייה? עוד משהו? כן. לחוץ? כן. לחוץ כבר? כן. אוקיי. רק אם... כן, אין בעיה. חצי מחולה בגדים בעיקר, נעליים, מגפיים. חליפה עסקי. לטומי. רגע, אבא זה בסדר? אלכס! את לא אמורה להגיד אבא, אני בעמוקה בחתונה. רומי! רומי, עכשיו התור שלך. רומי, והתור שלך להגיד מזל טוב. נענה. תומי, מה אנחנו רוצים להגיד לסבתי? לא, יום הולדת שמח. לא תמיד חומוס. אבל אתם חייבים שנייה שקט, אמרתי. דקה, נו. יופי, מור.
טוב, בסדר, אז אנחנו נדבר כבר מהשדה תעופה. נו, נאצי, תרגילי, מה את מצלמת שם? קדימה. יאללה, ביי, ביי, אמא, ביי. אבא, מה זה בכלל עמוקה? יש מקום כזה? למה אתה מציל? מי הולך לחתונה בעמוקה? מה זה בכלל? יש מקום כזה? בארץ? בעולם לא. אז בארץ? לחזור למקור דוח שמש אבק מסערי זה כוח החופש ספק מסערי תני לי ללכת כי אותי סוחפים אתה לא מבין כמה היא חששה, אתה לא מבין כמה היא ביישה. אתה לא מבין. אני לא, אני לא, אני לא מאושר. אני לא, אני לא, אני לא מאושר. אני לא, אני לא, אני לא מאושר. אני לא, אני לא, אני לא זה להיות זכר כל יום מחכה שיהיה מחר את לא מבינה כמה שזה אכזר אף מילה לא